לגלות את החורף. כתבה ריקי זקן. באתי אל החורף לגלות את הגשם והוא קר. יורד לו בקצב, משכיח את העצב, הוא שר, מביא צלילים, ממלא את השלולית. באתי אל החורף, אל ענן, גיליתי שלולית ליד הגן, ושבלולים מביטים בי מכל עבר. שלום שבלולים, אני אומר. והם קוראים לי, בוא חבר, בוא מהר, פן הגשם ייגמר. יצאו שבלולים לשבת על הגדר. באתי אל החורף לשבת קרוב ליד השבלולים. גיליתי נחליאלי קטן צחור ולא סינר שחור ויופי של מקור. ואוהבו את הקור עלי שלכת וענן אפור. באתי לחורף, חלף לו הסתיו, חב את שירי לחצב, אשר הגשם העיף ניצניו. חלף הסתיו, ובאתי אל החורף, לגלות סודותיו. אור ברק חזק, רועש רם אחריו, באתי אל החורף, והעץ ערום עכשיו. עלי שלכת יבשים עפים, עלי שלכת בגשם משתפים. באתי אל שמיים אפורים, ראיתי שנדדו הציפורים אל שמיים אחרים. השמש נסעה רחוק והרוח באה לשרוק, וענן אפור מתוק נוסע אותי אל החורף, אל אר מושלג רחוק. באתי אל שמיים אפורים, אל שמיים אחרים, משלג לבנות כדורים, מתוך עננה כמו נע, ריח פסגה לבנה. השלג לבן והאף שלי אדום, כפוא ויבש, ואני גולש וגולש, עם מעיל וכפפות וצעיף על העורף, מחליק אל החורף. באתי לחורף לראות האם הוא מחייך, לבדוק שהוא שמח לפני שהוא חולף. באתי אל החורף לגלות איך הכל קרה, לגלות את השקט שאחרי הסערה. לגלות את הגשם יורד לו בקצב, משכיח את העצב. באתי לגלות את החורף לפני שהוא חולף.